זה. חשבתי שצ'יק צ'ק תולים את הציורים ובזה מסתיים העניין. ובכן זה לא. ולו שאלתי את חברתי אילנה, מה פשוט עבורה יותר, לצייר את הציורים או לתלות אותם, אינני בטוחה במה הייתה בוחרת. כל שכן לראות את ציורי הפרי עבודה של למעלה מ-20 שנה מונחים ככה לרצפה, ודאי ודאי מהווים לה חוויה קשה ביותר. אבל אילנה מגייסת כוחות ומחליטה להציג תערוכת ציורים במבנה אשכול פיס סמוך למקום מגוריה. זו תערוכת הביקורים שלך. את מתרגשת? ברגעים מסוימים אני מאוד מתרגשת, וברגעים מסוימים גם שאלתי את עצמי בעצם למה אני עושה את זה. שאלו אותי אם אני מחכה, מצפה למחיאות כפיים בעקבות התערוכה, וזה לא, המחשבה הזו בכלל לא ליוותה אותי, ולקח לי גם הרבה זמן עד שהבשיל בי הרעיון באמת להציג את הציורים שלי, אחרי שראיתי שיש לי אוסף גדול מאוד, ואני רוצה לשתף פשוט אנשים בציורים שלי שאני אוהבת אותם מאוד, כי זה הכל קשור לטבע. וכמו שקראתי לתערוכה, הטבע שלי, זאת אומרת כפל משמעות. זה הטבע שלי, כי זה טבוע בי, זה האופי שלי, ואני קשורה יותר מכל דבר אחר לטבע, ואני רוצה להרגיש חלק מהטבע. תוך כדי ציור אני באמת מרגישה שאני עוברת איזשהו תהליך כזה של מאוד, איך אגיד, גם מרגיע, וגם תחושה באמת שאני עושה משהו שאף אחד אחר לא עשה, לא צייר, זאת אומרת, לא שלא עשה בתחום הציור, אבל אני מציירת נושאים שגם אני צילמתי, וגם שאני לא מעתיקה ציור שמישהו אחר כבר צייר, זאת אומרת שזה יהיה נטו שלי. ואז זה הרגשה של מין באמת הישגיות כזאת נפשית. טבע שתמיד, שגדלתי בו, וכמו שאני גם כתבתי על עצמי בחיק הכרמל, בעמק ישראל בילדותי, וספקתי את זה גם בבית הרבה, בייחוד מאבא שלי שגדל באיזשהו כפר קטן בסלובקיה, ותמיד סיפר לי איך הוא היה מתבונן על כל דבר. ואחר כך שלמדתי בסמינר, המגמה שלי הייתה ביולוגיה, וזה תמיד נמשכתי לזה, כי זה מעורר בי פליאה. אבא שלי צייר המון באקוורל, שזה מאוד קשה לצייר באקוורל, ואימא שלי פתאום בגיל 60 התחילה לצייר מעצמה, היא לא למדה שום דבר, ומה שהיה יפה זה שהם החמיאו אחד לשני כל הזמן, לא הייתה ביניהם שום תחרות, להפך, זאת אומרת, אבא שלי אמר לה, את מציירת יותר יפה ממני, והיא אמרה, אתה יותר מוכשר. ובקיצור, האמת שאני התחלתי לצייר אחרי שהם נפטרו, הם לא ראו אף יצירה אחת מהיצירות שלי, ומאוד חבל. מה שאני עושה בעצם זה לא ממש מסר, זה יותר אומנות, הייתי אומרת, אסתטית, קישוטית, גם מחשבה כמובן, אבל אני הייתי רוצה להגיע למצב שאני יכולה גם להביע רגשות ומחשבות באמצעות ציור, שזה קצת יותר אבסטרקטי, אבל לא אבסטרקט מוחלט, כן, אלא שיראו בזה משהו, וזאת מדרגה יותר גבוהה לדעתי שאני עדיין לא הגעתי אליה, אני לא יודעת אם אני אגיע, אבל אולי. שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד. אט אט הקירות קורמים אור וגידים, הכל יסוד לובשות יצירות אמנות. נחמיה אב הבית מסיים, ואסתי מנהלת הבית באה להשלים המלאכה.
הדאגה, החששות והמתח של אתמול מתחלפים בהתרגשות, בשמחה ובאושר גדול. חבר מילדותי הקדומה, המוקדמת. בני שלוש. הייתי נורא שלה. הייתה מחנכת שלי, יש פה צוות טלוויזיה. כל הגמונות שלה. מה יפה ונאה, כששומעים השירה שלהם, טוב מאוד להתפלל ביניהם ובשמחה לעבוד את השם. ומשירת העשבים מתמלא הלב מה את אומרת על הציורים של אמא שלך? אני חושבת שהם מקסימים ומלאי דמיון ויצירתיות. וזה פרי עבודה של הרבה שנים. אני נחשפת לראשונה ליצירות של אילנה ונדהמת מיופיין. היא כישרון גדול. היא באמת שולטת יפה מאוד בצבע והדברים יפים, יפים, מלאי הבאה. אני מלאת התפעלות. היא כל כך פרפקציוניסטית, אני רואה אותה בעבודה. מה שלי לוקח חודש ימים לה, כמה חודשים, כל דבר היא לפרטים. שכל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד משלו. בעבודות שלה את הרגישות שלה, את האהבה שלה לטבע, את האהבה שלה לצדק, היא לא נתנה לי לגעת בציורים שלה. כמעט, רק קצת. טיפה, אני נוגעת, ואני לא, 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 אחרת את תחתימי, לא אני. יצירתיות היא לראות את מה שכל אחד רואה ולחשוב את מה שאף אחד אחר לא חשב.